אנחנו נכנסים למרחב הקריאיטיבי, לתודעה הקריאיטיבית, וזה מקום מאוד כיפי להיות בו. זה המקום שבו התשוקות שלנו, הרצונות שלנו, נמצאים. זוכרים את השאלה הראשונה ששאלנו מזמן מזמן, שעסקה בטוטל פרידום? אנחנו רוצים לחזור אליה. אנחנו רוצים לבדוק, לברר. מה אנחנו רוצים? בעולם נטול אילוצים ומגבלות, שבו הכל אפשרי. הכל. והפעם יש עוד אילוץ שאנחנו נשחרר. אנחנו אפילו נשחרר את גבולות הפיזיקה. השאלה היא, מה עם עשרת הדברים שאם הכל אפשרי, הייתם רוצים לעשות או להיות? כתבו רשימה של עשרה דברים, שכשאתם מדמיינים אותם, חושבים עליהם, אתם כל כך מתרגשים שעובר בכם רטט. הכל אפשרי. מה הייתם רוצים לעשות או להיות? אתם מוזמנים לרצות להיות סופרמן, לחזור בזמן. זה יכול להיות משהו ענקי או משהו קטן, כמו לשבת בבית, בגינה. מותר לכם לרצות הכל. הכל. מה אתם רוצים?